אנחנו נרננה לאדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול הכל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, ותועפות הערים לו, אשר לו הים והוא עשהו, ויבש את ידיו יצרו. בואי נשתחווה ונכרע, ונברכה לפני אדוני עושנו, כי הוא אלוהינו, ואנחנו אמר איתו וצו ידו, היום היא בקולו תשמעו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני Adonai.